יחד איתנו לימור ברנע. שלום, שלום לך לימור. שלום וברכה. לכאורה על כיסא גלגלים, אבל זה רק לכאורה על כיסא גלגלים, כי בתוך העשייה, בתוך מסע יציאה לאור, מילים מרגשות, שבתוך כן. ספר היוצרים שלנו, והבמה היא כולה שלך. נתנאל היקר, המון שנים היה לי חלום לעמוד על במה ולספר את סיפור חיי. שנים הפיזיותרפיסטית שלי אמרה לי, אני שואבת ממך כוח, את חייבת לעמוד על במה ולתת כוח לאחרים. השנה נכנסתי לגוגל וכתבתי, שיווק וכתיבת סיפור חיים, ואתה נתנאל יצאת באופציה הראשונה. אהבתי את החיוך והעיניים המדברות והתקשרתי. מתחילת הדרך הכל זרם, וכאילו שמעת את המחשבות שלי ושאלת את השאלות שהכי מדויקות לי. תודה על תחילת הדרך, וכמובן הדרך שלנו יחד עוד ארוכה ומלאת עשייה. לימור. לימור ברנע, אני רוצה להגיד לך המון תודה, ריגשת על המילים החמות, המון תודה על האמון, על הסיפור המדהים והמעצים שלך, שישמע בכל כוחו במועד המתאים, על ההרצאה שהולכת ונבנית לה, ועל הסיפור שבעזרת השם ובעזרתך, ובעזרתנו. ומכל הלב, על המילים החמות והתומכות, תודה רבה לך. תודה לך.